Hello everyone! שלום חברים! אז היום יש לאיתמר שמנו יום הולדת החמודי הזה. תן לי לחיצה, יופי. ואנחנו עושים טעימות של חטיפי חלבון אחרי אימון! וואו! צ'יפס חלבון. חטיף חלבון בטעם שוקולד לבן ופיסטוק, כמו דובאי עם שוקולד לבן ושוקולד דובאי. וואו וואו וואו. טוב, אנחנו מתחילים בצ'יפס. צ'יפס, בוודאי, בוודאי. איך הם עושים בסרטונים? תראה להם איך זה נראה, פוקוס. סגנים. ברוך אתה אדוני. לחיים. אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. יש לו טעם של ים. טעים, אחי, מי מטעים? מבטיח מהחטיפים הכי טעימים שאכלתי בחיים. עושים טעימות. בטח אנחנו מכירים את זה, אבל אתם יודעים. שומע? נראה אם אנחנו מעלים את זה לטיקטוק, אנחנו מתפרצים. לא תגיד סתם. למה? נורא חשוב. מה קודם? זה, כי זה טעם כבר, אנחנו יודעים מה זה. לא, אז זה נשמור לסוף. טוב. זה אנחנו לא מכירים. אבל שזה טעים פגז, אחי. טוב, אנחנו ממשיכים עם תראה. זה הפוך? עם זה נראה לי הפוך. לא. וואו. וואו וואו וואו. יואו, אמא, איזה טעים! נפתח לי מפה. וואו וואו וואו. משגע את הגוף מנענע. וואו כך. 3, 4 ו... וואו, זה נראה פגז, אחי. מחטיף חלבון, וואו. הרבה קלוריות. 200. שווה את הקלוריות, חברים. 279 קלוריות לחטיף. אם אתם רוצים איזה פינוק. זה מלא. ויש לכם 200 חופשיות, זה מלא קלוריות, אבל 80 קלוריות תעשו לכם כלום. תהיו מדויקים. אני אקח עוד צ'יפס להעברת אותם. השוקולד השני. נורא תהיה גבר בוא נעלה את זה. לא, ליוטיוב. אני בא ליוטיוב. לטיקטוק. יקחו אותנו לישראל בידור. ככה יקחו אותנו. איך יקראו לנו? אה? איך יקראו לנו? לא. ככה יקחו אותנו. עם ה... טוב. העברנו את הטעם עם הצ'יפס. עכשיו אנחנו ממשיכים בפרובה. שטיפה כפולה, חברים. תשמע, זה כבד. נכון? זה נראה קטן. זה חלקלק. מה שקורה, למה נראה פגז? וואו. וואי, זה נראה פגז. זה נראה טוב, חברים. זה נראה טוב. נפתח. וואו! וואו. תראו מזה. וואו! אימא'לה. וואי, שומע? אימא'לה. אמרתי רק. זה הכי טעים בעולם. וואו! מה, אתה גנוב? מה? וואו, חברים. כמה קלוריות זה? נראה לי יש 300. 280. גם כמו זה. זה יותר טעים. כן. זה יותר גדול, אבל... מה זה משנה? וואו. פשוט וואו. טוב. היה טעים, היה נחמד. ביי. לכו תביאו ביד.